not here, 'cause you're not here. אוקיי, אנחנו כאן באלף, רשת אלף, 02-500-4918, יפה בן זאב, היא מומחית להפרעות קשב וריכוז בילדים ובנוער, מטפלת ויועצת לאנשים וילדים בעלי רגישות גבוהה. שלום יפה. שלום, בוקר טוב. יפה, אנחנו נדבר על דרכי טיפול ייחודיים בהפרעות הקשב והריכוז, אבל אנחנו אוהבים הגדרות בשביל לעשות לנו גדרות ואת יודעת מסגרת. נתחיל עם הפרעת קשב וריכוז. את מאוד לא אוהבת את ההגדרה הזאת, נכון? הפרעה. מאוד לא. אז תסביר את זהו, שהיא מוגדרת כהפרעה, אז כן, קושי. המילה הפרעה היא מפריעה לי. אין פה, אני קוראת לזה בציניות תעשיית קשב וריכוז, וכשאני מסבירה ואני מדברת מה זה בעצם הפרעת קשב וריכוז, אין לי ברירה, אני צריכה להשתמש בהתחלה במילה הזאת, אז אני אומרת, זה תמנון. הנה את רואה את התמונה הזאת של התמנון שולח זרועות, ככה גם הפרעת הקשב וריכוז שולחת זרועות לכל מיני מישורים ורבדים של החיים. מה עוד זה דומה לתמנון? התמנון הוא חיה מאוד אינטליגנטית, הכי אינטליגנטית בין חסרי החוליות, ויש לו יכולת הסוואה מעולה. וככה בתוך ההפרעה, במרכאות, מסתווים, מתחבאים המון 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 תופעות וסימפטומים. עכשיו, שני המקורות העיקריים בעצם, זה מקור נוירולוגי, זאת אומרת גופני, ומקור רגשי. ולכל אחד מהמקורות האלה יש תשובה. אז אני קודם כל אומרת, דבר ראשון לא אומרים, בואו לקראת השנה החדשה, נעשה שינוי תודעתי. הילדים האלה הם מאותגרי קשב וריכוז. לא הפרעה. איך מרגיש ילד שאומרים עליו יש לו הפרעה? קודם כל הוא מרגיש חסר אונים. נו, מה אני יכול לעשות? יש לי הפרעה, שום דבר לא יכול להשתנות ככה זה. הוא מרגיש גאה בעצמו? הוא מרגיש מחוזק? לא. יש לו אתגר. יש לו אתגר של קשב וריכוז. למי מאיתנו אין איזשהו קושי? לכולנו יש. נכון, גם במקורות הרגשיים שלנו וגם במקורות הפיזיולוגיים שלנו. אנחנו רובנו יכולים להיכלל בתוך ההגדרות האלה. אבל יפה, יש לך איזה דרך עבודה אחרת שהיא בהחלט מיוחדת עם כלים אחרים לעבודה, נכון? גם כלים אחרים, אבל אני לא שמעתי, גם הגישה שלי אחרת. אני נותנת מענה בכלים שלי לשני המקורות האלה של הקושי הגופני ושל הקושי הרגשי. אני נותנת מענה. קודם כל, לקושי הגופני, ואני אומרת ללא כימיקלים, המענה הוא תנועה, תנועה, תנועה. המוח שלנו ממשיך להתפתח. על ידי תנועה אנחנו עוזרים לו להתפתח, ויש לי דרך מיוחדת של תרגילים שנקראת תרגילי מוח. תרגילים של קואורדינציה, של הצלבות, של כל מיני שעוזרים לקשב ולריכוז. אוקיי, זה לא כמו לזרוק כדור לפה ופתאום יש זומבי והכל שקט. צריך לתרגל, צריך לפחות 3 חודשים, צריך לעמוד וזה. אין לזה תופעות לוואי, אין לזה נזקים לטווח ארוך. זה עושה רק טוב עם דברים בריאים. בעזרת התרגילים האלה, אני אומרת, תשימו לב על תינוק. תינוק שרק נולד, בקושי יכול לזוז, כל הזמן הוא מניע ידיים ורגליים. למה? זה לא סתם. המוח שלו ככה מתפתח, זה היופי של הטבע. ולמה שאנחנו לא נעתיק משם? אז אנחנו צריכים לעשות יפה הגדרה מחדש של ההגדרות שלנו? מילד עם הפרעה לילד עם יכולות שיש לו גם איזה קושי מסוים? יש לו, כן, יש לו אתגר מסוים, כמו לכל ילד אחר. זה בדרך כלל, שימי לב מה אומרים, זה ילדים עם יכולות מופלאות. זה הרבה ילדים, ופה אני אוסיף לך עוד איזה משהו, הרבה ילדים שבז'רגון שלי, ואני מכירה את זה, נקראים ילדים בעלי רגישות גבוהה. שזאת תכונה גנטית. שהרבה פעמים מבלבלים שם עם הקשב והריכוז. כי במובן הפיזיולוגי של התכונה של רגישות גבוהה, מערכת העצבים שלהם היא שונה. היא קולטת המון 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 גירויים. אין את הפילטרים של האדם הרגיל, לא בעל רגישות גבוהה. יש לזה המון המון יתרונות. אני בעלת רגישות גבוהה, אני יודעת על מה אני מדברת. אנחנו מדברים על החלקים במוח של שמאל וימין? אנחנו מדברים על חלקי המוח של שמאל וימין? לא. אני מדברת על מערכת עצבים של אלה בעלי רגישות גבוהה, שהיא קולטת המון גירויים, כי אצל האדם הרגיל יש פילטרים. הוא לא קולט את כל מה שסביבו. עכשיו, הקליטה הזאת, כמו שאני אומרת, יש לה המון יתרונות, אבל היא גם יוצרת את המוסכות. צריך ללמוד איך להסתדר עם זה.
אבל זה לא הפרעה. אני לא מופרעת, אני בעלת רגישות גבוהה, ואני נהנית היום מכל היתרונות והמתנות שיש לזה. אז שוב, הילדים האלה האינטליגנטים, האמפתיים, עם הדמיון המפותח וכולי, זה ילדים בעלי רגישות גבוהה. יש להם קצת המוסכות, אבל להגיד עליהם הפרעה, זה היום ונורא. אותי זה ממש מרגיש. אבל יש מקום באבחון, נכון? לבדוק אם אין את ה-ADD או ADHD. אוקיי, כן. אז הרמת לי להנחתה. אני הולכת להרגיז עכשיו הרבה אנשים, גם את הממסד. אין כזה דבר, אין הפרעה כזאת. אין. אין? יש קושי. יש איזשהו קושי. אצל כל ילד הקושי הוא שונה. צריך לעזור לו בקושי הזה. וזה לא הפרעה, לא פסיכוטים. סליחה. אבל, למה אני אומרת תעשיית קשב וריכוז? זה ברגע שקוראים לזה הפרעה, וזה בספר האמריקאי של ה-DSM. כן, DSM. אז אפשר לפתח תרופות ומכוני אבחונים, תסתכלי מה הולך מסביב, כמה כסף מתגלגל שמה. עד שה-DSM גם ייקח את הילדים, את האנשים שסובלים גם מגירוי אישי פנימי גבוה מדי, עם איזה חוסר, את יודעת, ויקח את זה גם אצלו, וגם כאן זה ייכנס לתוך התעשייה. בוודאי. אני אומרת לך, היום כל אחד שישלחו אותו לאבחון, ומשתדלים לשלוח את כולם, כולל אותי, גם יגידו לי הפרעת קשב וריכוז. תראי, זה מגיע היום כבר לילדים בני 4. הטלפונים שאני מקבלת מההורים, אני מהר מספרת לך סיפור הורה לילד שסיפר לי שהילד שלו נשלח למכון להתפתחות הילד כי הוא לא התחיל לדבר, הוא התחיל לדבר מאוחר, הכל הסתדר. ואז הוא אומר לי, ועשו לו הבחנה, אבחון, ואז ראו שיש לו קשב וריכוז. ואני מדברת בן 4, למה עשו לו אבחון? מישהו התלונן, מישהו אמר, מישהו זה? הוא אומר, לא, על הדרך שהוא היה במכון, אז עשו לו. מה קורה פה? השתגעו לגמרי? ואני מקבלת כל מיני תנועות כאלה. אני במקרים כאלה, אני אומרת, רגע, בואו אולי רגע. שבו איתי שנייה, אני ארגיע אתכם, אני אסביר להם. אל תמהר טיפול. באיזה כלים את משתמשת, יפה, וזה כן? הכלים הטיפוליים שלי, אני אומרת, קודם כל, המקור הגופני, אני נותנת את התרגילי תנועה, אני אישית עצמי באה מהקור של תנועה. למענה הרגשי, הכלים הטיפוליים העיקריים שלי זה דמיון מודרך ו-NLP, שהשילוב ביניהם הוא סינרגטי והוא מדהים. עכשיו, מלבד זה, בתוך התהליך, הפגישה הטיפולית, אני משתמשת לא רק בשיחה, מעט בשיחה, אני משתמשת בציור, פיסול, תנועה, דרמה, בישול, כל דבר שהוא מהעולם הפנימי של הילד והילד מתחבר אליו, זה לביטוי שלו. למשל, בישול. טיפלתי בילדה שהיה לה מאוד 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 קשה לבטא. אני הרגשתי שבפנים יש שם הר געש בפנים. היה לה מאוד קשה להוציא את עצמה. כן. וזכרתי שככה בפגישה הראשונה, בהיכרות, היא אמרה לי, אני נורא אוהבת לעשות ניסויים בבישול. אז אמרתי לה, יאללה, מבשלים. ניכנס למטבח. מה? אני אומרת, קודם כל, דבר ראשון, איך זה באמת קורה? צריך לעשות איזה תיאום ציפיות, נכון? משהו, אתה ממקד את הקושי של הילד. בוודאי. אז זה מתחיל משיחה שלי עם ההורים או אחד ההורים, ואני שומעת אותם, ואנחנו נפגשים פה, אני שומעת אותם, מה הם אומרים, אני שואלת, מקבלת ככה אינפורמציה מסביב, אבל אחר כך אני יושבת עם הילד עצמו, ואני שואלת אותו, מה קשה לך? וכל אחד יכול להתבטא, ואני מוציאה את זה בדרכים שונות, אבל אני בעצם, מה שחשוב זה בעצם מה הילד אומר. אני גם אומרת להורים, תראו, שמעתי אתכם, אני אלך עם הקושי שהילד אומר. כי זה מה שחשוב. לא מה ההורים, מה הילד מרגיש, כי אז גם יש מוטיבציה. הרבה פעמים זה ברוב המקרים דומה, חופף. ואז אני עושה איתו תאום ציפיות של מה זה הקושי, איפה זה קורה לו, וישר אני עוברת איתו, ישר אנחנו עוברים לעתיד. איך היית רוצה שיהיה שונה? בעצם הוא שם לעצמו מטרה. אני לא אפרט כאן, אני משתמשת במודל אפרת, שאני לוקחת את האירוע, את הפרשנות שלו, את התגובה ואת ההתנהגות, אין לנו זמן להיכנס לזה. אנחנו קובעים מטרה, אנחנו אפילו, כדי שהמטרה הזאת תהיה מוחשית. כן. אני עושה איתו סקאלה עם כל ילד, סקאלה, ואני אומרת לו, אוקיי, המטרה שלך זה להרגיש יותר ביטחון, נניח. איך אנחנו יכולים למדוד? אני אומרת לו, תראה, יש פה סקאלה, מ-0 עד 10. כמה אתה מרגיש ביטחון היום? הוא אומר לי 3. כמה אתה רוצה להרגיש? 9, 10. אוקיי, עכשיו, הסקאלה הזאת היא לא סתם. אני משתמשת במשהו שהילד אוהב. למשל, היה לי ילד שנורא אהב מטוסים. העולם שלו היה במטוסים. אז הסקאלה, בניתי אותה על מסלול המראה של מטוס. ממש היה ציור מסלול המראה,
ועד מה המטוס בהתחלה? אמרת לו, תראה, המטוס שלך הוא עכשיו ב3. אנחנו לאט לאט, אתה תראה איך המטוס הזה מתקדם, עד שיגיע ל9, ואז הוא ממריא. את יוצרת מין תפאורה כזאת, נכון? בוודאי, ואז כל פעם אחרי תהליך, וכל תהליך עושה שינוי, אני אומרת לו, בוא נראה רגע, איפה המטוס שלך עכשיו? הוא אומר לי 5. הוא היה ב3 עבור 5. זה מוחשי, והילד גם מרגיש את זה. עד שזה מגיע. אז אם זה ילד שואף כדורגל, אז אני מציירת מגרש כדורגל, ואנחנו עושים... זה הכל הולך עם העולם הפנימי, עם שימוש באומנות וכו'. בני כמה מטופלים שלך, כי אנחנו תוכנית למתבגרים, יש לנו גם תוכנית לילדים. נכון. אבל אם דיברנו על סקאלה, סקאלת הגילאים שלך... סקאלת הגילאים היא מ5 עד 17-18. זאת אומרת, זה גם ילדים צעירים וגם נוער. תראי, אני למשל טיפלתי בנער בן 17, שנזרק מכל בתי הספר, הגיע לבית ספר שזה נקרא הזדמנות אחרונה. הנער הזה היה מאוד אלים, הוא היה, כמו שכיניתי, רגל וחצי בפשע. הוא הפך לסוג של בורר שמה. והוא נורא רצה לסיים בית ספר, הוא רצה להתגייס, ללכת ליחידה נבחרת. אני פשוט, כשאני מספרת לך, אני מתרגשת איזה שינוי הוא עבר. סיים את הבית ספר עם בגרות, הוא היום בצבא ביחידה מובחרת. ואיזה תהליך אתם עשיתם? איפה זה באמת... תשמעי. תראי, התהליך הוא בגדול, הוא בעצם יש לו 3 שלבים, אחרי שעשינו את המיקוד של הקושי וכל הדברים האלה. כן. זאת אומרת, אנחנו קודם כל מתמקדים בשחרור של רגשות קשים, שלב ראשון, באופן מבוקר וממוקד, לשחרר את הרגשות הקשים. בשלב השני אנחנו מגלים מה המקור של הדפוס, יש לו איזה דפוס התנהגות. מה המקור של הדפוס הזה? כן. ובשלב השלישי אנחנו יוצרים דפוס חדש, אלטרנטיבי, שהוא מאפשר לו ביטוי רגשי אחר. ואז זה גם בא לידי ביטוי ברובד ההתנהגותי. זה הרובד שאנחנו רואים. זה הדפוס. בתוך זה יש תהליכים, כל מיני תהליכים שמתאימים, של שינוי של רגשות, של שינוי של מחשבות. עכשיו, כל זה נעשה בדמיון. העבודה היא על התת-מודע, לא המודע. שזה עבודה חלקית. השינוי נעשה בתת-מודע. בגלל שאנחנו עושים את זה בדמיון, עם דימויים, עם מטאפורות, שזה השפה של הדמיון, של התת-מודע. למה? כי מה המחשבות מהתת-מודע? זה שקובע את ההרגשה שלנו? הוא שמוביל אותנו להתנהגות הזאת? בוודאי. בתת-מודע יש את מה ש... וזה ב-NLP נעזרים כדי למצוא. יש שמה, אנחנו מגלים את מערכת ההפעלה שלנו. אז יש שמה כל מיני דברים אוטומטיים שהם עובדים בשבילנו. אבל יש שם אוטומטים שהם לא עובדים בשבילנו, ואותם אנחנו משנים. זה תהליך ארוך יפה או מוגבל בזמן? זהו, בגלל שזה דמיון מודרך ומשולב ו-NLP, התהליך הוא קצר, הוא ממוקד, והבונוס הוא נותן כלים לעתיד. כל התהליכים שהוא עשה אצלי, הוא יוכל להשתמש בהם בעתיד, כשיהיו לו מצבים מאתגרים, כי הדמיון שלו נשאר אצלו. הוא לא חייב לבוא אליי כל הזמן. אז זה בקצר, זה אומר, שוב, זה נורא תלוי בילד. מאוד. במקרה, אבל זה יכול להיות 3 חודשים, חודשיים, 4 חודשים, 5 גג, 5 חודשים הוא היה לי. דווקא בגלל שזה לא עובד עם המודע, אלא עם התת-מודע. אבל קודם כל זה גם הרצון הפנימי של המטופל, נכון? אם את דיברת על הבחור בן ה-17, זה צריך לבוא חוזק מבפנים בשביל שינוי, כי אם מישהו חושב שאתה צריך להשתנות, זה יהיה דווקא, דיברנו קודם על הפרעות אכילה, עם דיאטנית קלינית שמטפלת בהפרעות אכילה. כן. את מאוד צודקת, כי כשאני משוחחת עם ההורים, יש 2 פרמטרים מאוד חשובים שאני מבררת איתם. א', אם הילד או הנער מודע לקושי שלו. זאת אומרת, הוא מתלונן שמשהו קשה לו. ב', האם הוא רוצה לעשות שינוי. בלי זה, אי אפשר. בטח לא עם הגילאים שבהם עוסקת תוכניתנו, שזה הגילאים שבדיוק... יש לי הפתעה בשבילך, עם שום גיל. אין. זה מה שעושה את המוטיבציה ואת הדרך. כי זה, לילד, גם אם הוא ילד בן 5, ההורים רוצים... שום דבר. צריך לבוא מבפנים, באמת התחושה שהוא סובל משהו קשה לו, והוא רוצה לשנות אותו. בכל גיל זה צריך להיות. והנער הזה בין ה-17 סיפרתי, הייתה שם מוטיבציה. זה היה מזל, וזה היה לא פשוט. הוא היה צריך לשנות את כל החברה שלו, כי כל החברה שלו הם נערים כמוהו שהיו בפשע. איפה את לא מאמינה איך הזמן עבר לנו בשיחה הזאת, ועוד לא דיברנו עלייך, רצינו לדבר עלייך שאת היית נערה, והמקורות הכוח שלך, צריך הרבה כוח. אולי נעשה את זה בהזדמנות אחרת. אבל זו שיחה... מה, את רוצה להגיד לי שאני
נגמר? כן, נגמר לנו הזמן, יש זה עוד לא המון יאומן. מה אני לדבר. יודעת. יודעת מה, אנחנו נעשה את זה בהמשכים, ויש לנו עוד המון מה לשאול. אז מילה יפי. אחת אחרונה להורים. כי אחת זה קטנה, כי החדשות כבר קטנה נושפות חדשה, בעורפי. זה בעורפי. הזדמנות לא, לעשות זהו. שינוי תודה. תודעתי. ילדים תודה. עם אתגר. יפה, תודה יפה בן זאב, אתגרת אותי עכשיו גם עם הזמן. תמר טורובי הצורכת ומפיקה, ורוני נאור על הביצוע הטכני. אני מיכל שמואלי באולפן, 02-500-4918, מספר טלמסר, עוד מעט החדשות. שנה טובה טובה שתהיה.